אחד, שתיים, שלוש, ו... I don't know where she's living or where she's gonna go. I guess she's got a reason, but I just don't wanna know. Now I need to get used to not living next door to Alice. Sing it then. You keep me calling, I'm like Shabbat Ahana. אני יושב בשקט על ספסל הציבורי ולא שואל את אף אחד מתי תורי. נשען עליי הרי איך הוא מביט, איך העולם מסתובב כמו תקליט. יש טיפוסים שמתייחסים אל החיים כמו אל טיול מאורגן, אבל אני לא נוסע, לא נוסע. אני לוקח את הזמן, לוקח את הזמן, כן. שזה גם זמן טוב להגיד שיש שותה יותר מדי קפה. נכון? בכלל, כל אורך החיים שלה הוא... אני חושב שצריך לעשות לה אינטרוונשן. פאק ביותר. על הקפה? הקפה... על ה... חזה עוף. הגברים. הקברים שהיא שוכבת עליהם, משתתחת עליהם. הקברים שהיא משתתחת עליהם. כן, אני... חלס עם מקמאות, יאלי, חלס. Nice to meet you, where you've been.